אני מקווה שיש פה מספיק אוכל בשבילה. אני לא מאמינה שהסכמתי לדבר הזה. מה אני עושה פה בכלל? ממש התחלנו, מה יכולנו לעשות? יכולנו לחשוב בהיגיון. זה ממש מסוכן, אתה יודע בדיוק כמוני, שגמות האוכל שיש לנו בבית בקושי לנו מספיקה. אז להביא ממה שיש לנו, ומה איתנו? אתה לא מבין. אני מבין. אפילו יותר מדי מבין. כשהסתכלתי על פרידה, שהגיעה לנו, עם המבט הרב הזה שלה בעיניים, אז מה אם הם יודעים? זה בואו ככה לפגוע בהם? זה שמתם? חוץ לזה, תשכחי שהם שכנים שלנו. אני זוכרת טוב מאוד שהם שכנים שלנו, אבל אני גם זוכרת שלהיות בקשר עם יהודים ולעזור להם זה ממש סכנה. פיטר, איפה אמא שלך? קרה לה משהו? איפה היא? אנחנו צריכים להביא את האוכל. אתה יודע, פיטר? אני לא מבינה. איפה היא? מה הוא עושה פה לבד? מה, רק הולכים. להשאיר אותו ככה לבד? פשוט ללכת. פריסיה! אם ניקח אותו כולנו נמות. ולהשאיר אותו פה לבד? אני לא הייתי נותנת השכנים שלנו לסכן את הילדה שלהם בשביל הילדה שלי. צריך להחליט. יהיה בסדר. אמא שלך אמיצה והיא אוהבת אותך מאוד. ולכן היא השאירה אותך פה, איתנו. בוא.